שלום לכולם, קוראים לי עדי, ובמסגרת מגמת מידע ונתונים, היום נעסוק בלמה לנתח נתונים. אז מה נלמד היום? על כמויות המידע המצטברות בעולם, על מהפכות באנושות, מהפכת המידע ביניהן, המעבר ממידע אנלוגי למידע דיגיטלי, ומהי הוריינות דיגיטלית. אוקיי, אז נתחיל מהיסטוריה קצת. בעולם קרו ארבע מהפכות תעשי... תעשייתיות, יש הנוהגים לסווג לא אותם באופן הזה ויש הנוהגים לסווג את המהפכה הראשונה כמהפכה תעשייתית ואת שלושת האחרות כמהפכות טכנולוגיות. מהי בעצם מהפכה? זה בעצם איזשהו אה, משהו שגרם לכך שכל הסדר, אה, כל הכלכלה, הכל השתנה, החיים נראים אחרת. לדוגמה היום אנחנו לא יכולים לראות את החיים שלנו בלי פלאפון, זו מהפכה. אוקיי? אז בואו נראה. אז היו לנו ארבע מהפכות בהיסטוריה, כפי שסיפרתי. המהפכה הראשונה הייתה המהפכה מעולם החקלאות לעולם התעשייתי. לאחר מכן המהפכה, אוקיי, זהו, שימוש בקיטור בפסי הייצור, זה מה שגרם לזה, השימוש בקיטור הזה, זה מה שגרם למהפכה מעולם החקלאות לעולם התעשייה. תחשבו על השינויים הדרסטיים שזה עצר בכלכלה, לדוגמה. לאחר מכן, במהפכה השנייה, במהפכה התעשייתית השנייה, זה כבר היה משהו כבר טכנולוגי, לכן לפעמים אומרים שזה שינוי טכנולוגי, מהפכה טכנולוגית, זה שימוש בחשמל, וכתוצאה מכך שנעשה שימוש נרחב בחשמל, גם רכבות התחילו לעבוד, וכתוצאה מכך התבצע תהליך של איום, מעבר לערים גדולות, ותחשבו על כל קצב הייצור. שכל השימוש באספקה, כמה הוא גדל, ברגע שיש גם אופציה לשנע את כל המשאבים האלה. המהפכה השלישית היא הייתה בעצם בתחום המחשבים והאלקטרוניקה, והמהפכה שזה בערך היה בשנות ה-60, והמהפכה האחרונה שאנחנו ממש בתוכה זה רובוטים, מהפכת הרביעית, רובוטים, דאטה, בינה מלאכותית ויש כאלה שאף אומרים שבינה מלאכותית כבר שייכת למהפכה החמישית. אני רוצה שתשימו לב רגע לזמנים. לזמנים שקורים פה בין המהפכות האלה, בין השינויים הדרסטיים האלה, שימו לב שהטווחים הולכים ומתקצרים. אם בין המהפכה הראשונה לשנייה חלפו 200 שנה, בין המהפכה השנייה לשלישית חלפו 100 שנה. ובין המהפכה השלישית לרביעית כבר פחות, כבר 60 שנה, זה כבר ממש ממש מתקצר. ההבדלים האלה, השינויים האלה, בין עולם אחד לעולם אחר, מאוד מאוד מהירים, ואנחנו צריכים לעמוד בקצב הזה, שכרגע זה בדיוק הנושא של המידע, בדיוק המגמה שאליה אתם שייכים. אוקיי, okay, אז בואו נסתכל קצת אחורה על השלבים המרכזיים במהפכת המידע ב-60 השנים האחרונות. אז בהתחלה אתם בטח שואלים את עצמכם מתי הומצא אה, האינטרנט, מי הבחור שאחראי על המצאת האינטרנט. אז הבחור הזה נקרא טים ברנסלי, שהוא אה, מהנדס, והוא חשב על אה, דרך לייצר מין כורי עכביש כאלה. שמחוברים אחד לשני באמצעות כישורים, איזה שהם כישורים ולצורך כך, לצורך יצירת הכישורים האלה, הוא גם זה שכתב את שפת ה-HTML, שאתם בוודאי מכירים את זה כרגע מהאינטרנט שלכם, שאתם כותבים שורה במחשב, הוא בעצם יצר את רשת האינטרנט וככל שהצטרפו יותר ויותר דפים לרשת הזו, האינטרנט הזה עפר בעצם לנפוץ יותר ויותר. מה שכן, הוא לא אה, הראשון שבעצם יצר איזושהי רשת. היו עוד לפני כן רשתות בצבא, באוניברסיטאות, אבל הן היו רשתות סגורות, והוא בעצם פתח את זה לשימוש של כולם בעזרת ה-HTML, שזה ה-www שאתם מכירים, בכתובות האינטרנט. אה, אה, אוקיי, לאחר מכן, השלב הבא שלנו היה הסמארטפונים. למי מאיתנו אין סמארטפונים? אבל הסמארטפונים לא היו נפוצים תמיד. זה היה מהפכה נוספת במידע שבעצם גרמה לזה שיהיה איזושהי הצפת מידע, כי למעשה כל אחד ואחד יכול לשלוח, לצלם תמונות, יכול לכתוב הודעות. פעם ראשונה בעצם שאני יכולה לקרוא למידע הזה שנוצר בעזרת הפלאפונים שלי מידע שהוא לא מובנה. מידע לא מובנה בעבר היה פחות נפוץ, אמנם היו טקסטים, אך בעיקר המידע היה בעצם איזה שהם מסדי נתונים של מלאי, של בנקאות, מאוד מאוד מסודרים, עם שורות מסודרות, עם עמודות מסודרות, מה, מה עושה כל שלב, וברגע שהסמארטפונים תפסו, תפסו תאוצה, בשלב הזה בעצם המידע הלא מובנה, שזה סרטונים, תמונות, וטקסטים פתוחים, למעשה זה הפעם הראשונה שהייתה הפצת מידע שהוא לא מובנה, שהוא לא תבניתי. הקפיצת מדרגה הבאה זה רשתות החברתיות שלנו, מי מאיתנו לא מכיר את האינסטגרם או הפייסבוק, פה כבר יכולתי לשתף את המידע שלי. כלומר, יש פה עוד רמה של הפצת מידע. יש פה עוד רמה של הצפת המידע שלנו, בעצם זה שאנחנו משתפים מידע אחד עם השני. תחשבו על זה, כמה הודעות טקסט כתבתם היום, כמה הודעות בוואטסאפ, באינסטגרם, כמה תמונות שיתפתם בסטורי. כל זה זה שיתופי מידע. הקפיצה המדרגה, המדרגה הבאה היא ביג דאטה. הביג דאטה בעצם החל מ-2010 והוא מתאפיין בשלושה דברים. קודם כל, קצב המידע בכל יממה הולך וגדל. הנפח של המידע הולך וגדל. תחשבו על זה שתמונה, הנפח שלה הוא הרבה פחות מווידאו. ואנחנו הולכים יותר לכיוון הווידאואים מאשר התמונות. והולכים פחות לכיוון הטקסט, אלא יותר לכיוון תמונות. ולכן הנפח של המידע שלנו הולך וגדל. בנוסף, סוגי הנתונים הלא מובנים הולך וגדל. השם, הווידאו, התמונות, כל זה מאפיינים של ביג דאטה, שיש לנו כמויות מידע עצומות שאנחנו צריכים לחשוב איך להשתמש בהם. השלב הבא בהפיכת המידע היה בעצם האינטרנט של הדברים, היכולת לחבר ולהבין התרחשויות. כל עולם הסנסורים, אתם בוודאי מכירים את גלי העשן שנמצאים אצלנו בבית, השעונים החכמים ששולחים מידע בכל רגע ורגע, יש המון סנסורים, מכוניות, בתוך מכוניות יש סנסורים שבודקים שאיפה אתה נמצא בכל מקום, יש המון המון סנסורים, המון המון מידע, זה עוד הצפה של מידע, כל הסנסורים הפשוטים האלה ששולחים כל הזמן מידע, מה עושים עם כל המידע הזה? זה המון מהמון מידע שצריך פשוט לטפל בו באיזשהו אופן, זה עוד קפיצת מדרגה של הצפת מידע. ו לבסוף את כל הנושא של הבינה המלאכותית, שזה שיעור בפני עצמו שהם תעסקו בו בהמשך, שזה גם איזושהי קפיצה. שימו לב שהגרף שאתם רואים פה הוא מה שנקרא גרף אקספוננציאלי. למעשה בכל שנה אה, מתווצרי, יותר, נוצר יותר ויותר מידע ממה שהיה אי פעם מראשית האנושות עד לאותה השנה. זה המון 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 מידע ומישהו צריך לדעת. איך לטפל בזה. אז אם אתם שואלים על המידע המצטבר בעולם, הנה יש לכם פה כמה דוגמאות. שיתופי תמונה, בכל 60 שניות יש 347,222 סטוריז, ‫כלומר, שיתופים של תמונות. מזכירה לכם שזה מידע לא מובנה. תראו כמה מידע יש כאן. שעות צפייה בווידאו בנטפליקס, שימו לב כמה. כמה שעות של צפייה. זה המון מידע. אבל זה יופי שיש לי את כל המידע הזה והכל מסודר לי בטבלה, באיזושהי טבלה, באיזשהו מסד נתונים מסוים, אבל מה אני יכולה לעשות עם כל המידע הזה? מה אני יכולה ללמוד מתוך, מתוך כל זה? זו שאלה מאוד מאוד חשובה שאתם צריכים לענות עליה בעתיד כי אתם חלק מהמהפכה הזו. אתם חלק ממנה וזה העתיד שלכם. בואו נדבר על קיבולת שמירת המידע הגלובלי. יש לנו שני סוגים של מידע, אנלוגי ודיגיטלי. למעשה בעבר היה לנו רק מידע אנלוגי. מה זה מידע אנלוגי? קלטות, תקליטים, ספרים. וככל שעבר הזמן, בסביבות 2002, כמות המידע בעולם המידע האנלוגי התחיל להשתוות לכמות המידע הדיגיטלי. והחל מרגע זה, החל מ-2002 והלאה, שימו לב שכמות המידע הדיגיטלי גדל באופן מאוד מאוד משמעותי, ואילו כמות המידע האנלוגי הולך וקטן ולא משתנה, ואף קטן. זה ממש משמעותי. שימו לב שכיום 94% מהמידע שלנו, שקיים בעולם, הוא נמצא מאוחסן בצורה דיגיטלית. אז מה... יש עיתון שנקרא אקונומיסט, וזה היה השער שלו. שימו לב איך הם מציגים את המידע. המידע זה הנפט החדש. בעצם הנתונים קיימים, הם ים של נתונים, יש לנו, ים של מידע, ובעצם החברות שיודעות לקחת את המידע הזה, לשאוב אותם, לקרות אותם, לעשות להם קריאת נתונים, מי שעושה את זה בצורה חכמה, מי שעושה את זה בצורה נכונה, חכמה וטובה, בעצם יכול להנפיק מזה המון אה, דברים שיכולים לסייע לו. קחו את גוגל, קחו את פייסבוק, זה בדיוק מה שהם עושים, ותראו איזה חברות מצליחות. לא סתם הן מצליחות, הן יודעות לעשות שימוש נכון בין כל שפע הנתונים שקיימים אצלם. לכן קוראים למידע הזה, זה הנפט החדש, והנה אתם פה. במגמת uh, מידע ונתונים, בדיוק בתפקיד הזה ללמוד איך עושים את הקריאת נתונים הזו, כיצד להשתמש בזה. <ש> אוריינות דיגיטלית, מהי אוריינות דיגיטלית? זה בעצם איזשהו עידן, העידן שאנחנו כלימים, שאנחנו נמצאים בו, בעצם הוא מהווה איזושהי הפיכה, הפיכה. אבל כמו שדיברנו על זה לפני כן, יש פה איזשהו שינוי נורא נורא גדול, ואנחנו צריכים ללמוד איך להיות אוריינים למידע, איך לדעת לקרוא את המידע הזה, איך לכתוב את זה, איך להבין הקשרים, איך להציג את הדברים בצורה נכונה, ולכן זה מה שהפך, זה המקצוע שהוא אחד המקצועות הכי מבוקשים, הכי נחשקים כיום, איך להשתמש בנתונים ולהפיק מהם תועלת. אז מה למדנו היום? למדנו על כמויות המידע המצטברות בעולם, על מהפכות באנושות, וביניהן מהפכת המידע, המעבר בעולם ממידע אנלוגי למידע דיגיטלי, מהי אוריינות דיגיטלית, והנה התרגיל שלכם. אז המידע הפך להיות בשנים האחרונות אחד המקצועות המבוקשים במשק, תביאו אתם שלוש דוגמאות, תשכנעו אותי, לשימושים אפשריים במידע שיכול לסייע לכם כתלמידים במהלך היום-יום. ‫היכנסו לאתר האוריקה, יש לכם את הכתובת QR, או שאתם יכולים פשוט לחפש בגוגל, וחפשו את הערך מהו, מהו מהפכת המידע. יש שם המון המון סרטונים, המון מידע מאוד מאוד מעניין. קחו שלושה סרטונים, חפשו מהם היתרונות המידע, ‫שהפיכת המידע הביאה, ומה הרשת עשתה לעיתונות ולחדשות ברדיו ובטלוויזיה, זה ממש מעניין. בהצלחה.